Alguien dice, atacate, atacate, quiero un nuevo. Ah, Maclita, Maclita, Aji, Maclita. Maclita, Aji, Maclita. No, si la quiere, te va a dejar hasta a ti. אנחנו נראים כמו מחבל, חברים. בוא נראה את האיש שלנו, תראה את האיש. הוא האיש טעינה יפה, לא? הוא נראה כמו מחבל. לכל הבלגים, רציתי להגיד, אני גאה, אני מסתכל. נראה שאנחנו רוצים להתחיל לשחק בסוני 4 של מיר שנים. שביט רנטון משחק. אמנם, מי שאתם רוצים לתקרו באתר SNS, תעשו לייק. תעשו סאבסקרייב, סאבסקרייב, ומאוד עוזר לי. סאבסקרייב זה מאוד עוזר לי, אז תודה רבה. אם סאבסקרייב בעלי של כסף אל מי שכם מסר, תכתבו שביט רנטון, אני אראה לכם אתר שלי עם ה-SNS. הבטח לי תראו את הסטרים של SNS, אז גם תעברו אחרי טולי פיפה אשתי. ראינו. עכשיו זה שומעים אותך? לפני הבחירות הלך לבית ספר לנאום, אתה יודע, לשם בחירות בגלל אנשים חרובים פתאום, חברה שנורא נופלת בבית ספר, נורא נופלת, אמצע המון של הגוזי ואז פתאום מושיט לה יד מוג'ט אומר לה, ושתפצבי לי הבחירות אז המורה אומרת לו, אדון בוז'י היקר אני נפלתי על התחת, לא על הראש איי, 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 איי חזקה נפלתי על התחת, לא על הראש כשאני עלי את זה ליטוק בין זה יגוד תראימי את התשבה מה זה, מה זה, מי זה מי זה החבלים האלה? טו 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 זייני גוט אימפין שביט רנצר, זה גימור. מה אתה שביט רנצר? הוא לא שמע אחרי כמובן. הוא התכוון להגיד. יש לי גיא, ראיתי שגיא היה שם. היה כתוב ג'ון. עוד רגע אם יצטרך ג'ון. יש לי כמובן, יש לי עוד. אל תעלה את זה. לא! מי ישמע אותי? בום! קבלו את זה אישי משחק שאולי כל כך הרבה סטונים ולא שמעתם אותו. האיש הזה! היי! יצא לו כשהגיע עכשיו את כל המיזי שלו. יצא לו, הוא לא רוצה עכשיו את זה. Hey, pick up the package! Police chopper! Look out! Battlefield, Iron Line... What's the matter, guys? I'm not coming to the guy. No, they can't tell us about the guy. I'm not sure, guys. Police chopper! Guy, I have time for this. No, I think guy, I have time for this. Yes, I'm not sure. Damn it, cover the package. לא יודע מה, מה חווה שלו כמה סרטון הזה קצר מיסטר בראון סטון
twisted round form. After water, butterfly. All we can float. Let's But Jeden, open. We're in. יש גם את דסטיני, לא דסטיני. מטא. דבר. ACDC, למשל, יש לי ACDC. Oh my god! זהו, נגמר חברים, נגמר. זה אמרת ACDC, לד זפלין, פרל ג'ם, מה עוד? מה? K10, מה אני אעשה? לא, אבל נשמע מתיק פריסט בקר. למי? שרובי. אה, ממתי מעניקים לרובים שם? אנחנו פשוט רובים. טוב, אי, ביסטר בונסון שני. מקום שש. טוב, חיים, עכשיו בוא נראה את הסרטון.